טוב, מה אנחנו מכינים היום בעצם? אנחנו מכינים מה שכולם אוהבים, לזניה. ולמה אנחנו עושים את הסרט? כי גם אתם וגם רבים אחרים אכלו אצלי לזניה, ביקשו את המתכון. אחר כך אמרו לי, זרקנו ולא הסתדר לנו. וחשבתי שאולי אנשים יש להם מין מחסום מאוכל, לא כתפוח אדמה או פסטה, אלא לזניה עם רוטב בשמל. וממחסום הזה בא הכישלון. כן, או שאת לא יודעת לכתוב מתכונים בכלל. אני יודעת, עכשיו אתה תראה, ואחרי שאנחנו נעשה, כל אחד, אבל ממש כל אחד, יכול לעשות לזניה. אפשר ברוקולי, אפשר טרת, אפשר חציל. אבל היום עושים צמחוני. היום עושים צמחוני עם עלי מנגול וגבינה בולגרית. אבל קודם כל אנחנו נעשה רוטב בשמן, שכולו חימה, קמח וחלב. אז אנחנו לוקחים מראש שיהיה לנו מוכן 7 כפות, ככה, מחוקות של קמח. אחד, אתה לא צריך להקליט את כל השבע, 7, אוקיי? לקחנו חבילה של חימה. שלמה? שלמה. ואנחנו ממתינים וממיסים אותה. בסדר, עכשיו אתה יכול לא לצלם. ממיסים על האש בינונית. בכלל כל הדברים עדיף לעשות. כל בינוני. על בינוני, כן. כל החימה נמסה. בבת אחד אנחנו מורידים את הקמח, מערבבים, אבל ממש במרץ, כדי שזה יהיה אחיד. יצא אחיד, מעולה. עכשיו פותחים חלב, מוסיפים קצת, שוב מוסיפים קצת, אבל צריך ממש במרץ, כי אחרת זה יכול לעשות גושים, ואנחנו ממש לא רוצים גושים. ועכשיו מוסיפים את הכל. וואו, זה כל החלב. כל החלב. ואנחנו מערבבים את זה, ותביא לי בבקשה מלח. אני הצלם, אני לא יכול להביא. אתה הצלם. זה מלח מההימלאיה. בסדר. שמים מלח ותחפש לי בבקשה. כמה מלח? כפית של מלח. אוקיי. בסדר. ואני צריכה מוסקת, אגוז מוסקת יש לכם איפשהו. את הרוטב בשמן צריך לערבב. כי אם לא לערבב, הוא יכול להישרף מלמטה. חשוב להביא אותו לרתיחה. וישר לסגור את האש. קצת סבלנות, ויהיה לנו רוטב בשמן. זה את ציירת, לא? אני ציירתי בטח. חברה שלי שאלה, זה את עשית כאילו את וויקטור? טוב, תבוא. הנה, אתה רואה? מתחילים להיות בועות. סיימנו. מערבבים את זה ומשאירים לנוח. אגוז מלח. לא. מה? אגוז מוסקת. אגוז מוסקת, סליחה. אפשר לקנות באבקה, אבל אין כמו לעשות את זה על העם. זה נותן ריח הרבה יותר חזק. למילוי. כמה זה בערך? ככה, זה בערך כפית קטנה. מערבבים את זה ומשאירים אותו לנוח, אוקיי? רוטף יש לנו. עכשיו לוקחים 2 בצלים, שזה לא מוצלח. בסדר, לוקחים בצל אחד. אש ממש בינונית, שמן זית ובצל. עכשיו אנחנו צריכים 2. מה זה בכלל? זה עלי מנגול. החלק הגס אני זורקת. כרגיל יש לי כלי בשביל לזרוק דברים. הפטנט. וזה נראה לי מנגול יפה ונקי. לזה אני פשוט עושה שטיפה קלה. ומסדרת ככה, כל הלבן שיהיה ביחד, כי קודם כל אני רוצה את הלבן. אוכלים אותו גם? בוודאי. מנגולד זה ממש... מנגולואיד. זה עלי סלק אומרים שזה. זה הירק של הסלק? זה העלים של הסלק? לא. וחותכת אותו בערך כמו בצל. מזל שהבאתי סכין כמו שצריך. עוד ביקורת? כן. וכל זה, הולך לפון. אני לא שמה מלח, כי אני אחר כך מוסיפה גבינה בולגרית. מה את מעדיפה לאכול בבשריות צמחוני? או לבשל, לא יודע. יותר נעים לבשל אוכל צמחוני, אין מה להגיד. אני מאוד
מכבדת אנשים צמחוניים, עד אותו שלב שהם מתחילים להטיף שלאכול בשר זה לא מוסרי. אני לא רוצה לדעת על אנשים זרים מה אוכלים ילדים שלהם, כמו שאני לא רוצה לדעת על חיי מין שלהם. אני כשהייתי צעירה ניסיתי להיות צמחונית, ואחר כך הרגשתי שמדי פעם צריך לאכול בשר. ואני יודעת שיש עכשיו זרימה חזקה על הקטע המוסרי, זה לא מקובל אליי. נסענו לפני 20 ומשהו שנה ל... אתה מצלם איך אני מערבבת את זה? נסענו לאוסטריה, גרמניה, ו... עלינו על כן הנשארים. של היטלר. וגם ויקטור לקח אותנו לאיזושהי עירה קטנה, הביא אותנו לאיזשהו בית. והוא אמר, פה היטלר נולד. זה היה מסע בעקבות היטלר, למעריצי היטלר. כן, למעריצי. אז תמיד כשחוזרים מטיול, רציתי עוד לקרוא עליו, על הנציג של השטן. תסתכל איך זה, זה צריך על אש נמוכה לאבד נפח. בסדר? ואני מצאתי ספר זיכרונות אלברט שפר. שפר, זה הארכיטקט. הוא היה שר התחמושת, בחור כישרוני ובגיל יחסית צעיר. ובמשפט נורנברג נתנו לו 20 שנים בבית הסוהר. הוא כתב זיכרונות על הנייר טואלט, שהוא יצא, הוציא ספר, שהיה רב מחר. ואני קוראת, הנה תסתכל, זה מאבד נפח מאוד מאוד יפה. הוא כותב שהוא שאל את היטלר, תגיד, אבל איך אתה, גבר שבגברים, מנהיג של העם, אוהב בשר, ואתה לא אוכל בשר? אנחנו כבר חברים, יש לך איזשהו בריאותית משהו, אתה לא טוב לך בעיכול, ומה הוא אומר לו? נו. שאני בילדות גדלתי עם המשק פות וחזירים ופרות, לא יודעת, עם חיות. ואחר כך ראיתי איך שוחטים אותם. ואני הרגשתי חמלה כל כך עמוקה כלפי חיות. ויש מקסים. שאני לא אוכל חיות. אז מה אני רוצה להגיד בזה? זה שבן אדם צמחוני לא אומר לי שהוא מוסרי יותר, הוא טוב יותר, הוא פשוט בן אדם צמחוני. אתה מבין את המסר שלי? כן. עכשיו סיימנו לעשות מילוי. כמה גרם יש פה? בוא נגיד 200 גרם של בולגרית על המגרדת הגדולה ושמה פה. כעיקרון אני מוסיפה אגוז מוסקת שלם, הייתי בטוחה שיש לכם ולא היה לכם, אז אני מוסיפה מה שיש. אני לא רוצה להיות בצילום. ומערבבים. זה לא על האש, כן? זה לא על האש, סיימנו עם האש. זה בינתיים משכנע אותי לא לעשות את זה בחיים. למה? כי זה מלא זמן, זה קשה. לא, איפה קשה? אם אתה לא תעשה את זה, עכשיו אני... עכשיו אני שמה, תשים טורבה. ולוקחים את ה... אוי, לא עשיתי פרמזן. צריך גם לגרד את הפרמזן. ואני רוצה להגיד שלמרות שיש פה חמה ופרמזן וגבינה וזה... דיאטטי. האוכל הזה קמים מהשולחן, תמיד לא מרגישים כבד, נכון? גם אתה יכול להכין רוטב בשמל אתמול ולמחרת. לעשות, ככה לימדו אותי, אם יש אויב גדול, מחולקים אותה לשניים. מה שרציתי עוד להגיד, שלזניה זה דבר שאוכלים אותו, ואחר כך מה שנשאר שמים במקרר, ואפשר לחמם אותו גם מחר, גם למחרתיים. איפה למדתי את זה? מטוני סופרנוס. לרוב אני מכינה את הלזניה עם דפי לזניה ברילה. אבל כשאני בתל אביב, אז אני כבר קניתי בשוק את הלזניה יותר פלצנית. מקבלת כסף מהם לפרסם את זה? לא. אתה אומר לעשות קשה. זה צ'יק צ'אק. אנחנו לוקחים קצת ככה חצי. עכשיו פה אני לא יודעת באמת איך זה יסתדר לי. ופה נשאר. עכשיו לוקחים קף של רוטב, הדף צריך להיות מכוסה. צילמת? כן. עכשיו באים לפה,
ושמים מילוי. אני כאחת מבשרה באוקראינה, אני אוהבת שיהיה מילוי, מורגש. לא חייבים, אבל אני מאוד אוהבת פרמזן. אם אין פרמזן, אפשר לשים גבינה קשה אחרת. לא נורא. כאילו אנשים חושבים שהכל צריך להיות מאוד מסודר, ואז לא יוצא להם. אני אומרת, אתם מתחילים לבשל? תחשבו ישר. אני שף, אני שף, אני עושה את זה כל החיים. וזה... אני עושה הפוך, אני אומר גם ככה יהיה גרוע, גם ככה זה יהיה גרוע. ואז אתם זורקים. תתקשר אליי, אני אגיד לך, אתה גאון, אוקיי? עכשיו לוקחים עוד פעם. מה שחשוב בלזניה, שהתבנית תהיה מלאה. שלא יהיו בקצוות חלקים ריקים. אתה תראה שאחר כך אתה תצלם, ואנשים יגידו איזה יופי. אחותי ובן זוגה המדהים שאוכלים לזניה אומרים איזה טעים זה, איזה כיף. אנחנו צריכים גם לעשות. עושים אבל? עשור כבר מדברים, עכשיו לא יהיה להם ברירה. עשית להם שיימינג? עשיתי להם שיימינג, כן. ועכשיו יהיה דף שלישי, וסיימנו. רגע, וואי, אני עשיתי יותר מדי פרמזן. זה התקף לב בעיקרון, לא? זה סתימת עורק. ממש לא. אתה יודע שיש 70% שומן בתאי מוח. לא לאכול שומן זה... רק טיפשים. זה לא ממש טוב. נשאר לנו לא הרבה לפזר בצורה אמנותית, וכבר נפזר את ה... מתי זורקים את כולם? כבר לא זורקים, זהו, נגמר. אוכלים קצת, משאירים המקרר שבועיים וזורקים הכל הפח. המקרר הכי גרוע בעולם, שמתוכנן. שבעצם עד לפה זה שמיש, ומפה זה זבל עתידי. מה את צריכה? זה לא מה ש... זה עגול וזה ריבוע. לא, אז תזריקי. בוא נזרוק את זה. אין לך איזשהו משהו גדול גדול? יש לי משהו גדול גדול. מכסה גדול גדול. עוד יותר גדול? הכי גדול. פאו, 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 פאו. גם. עיקרון, סוגרים את זה עם הנייר אלומיניום. אז אני מצאתי אצלכם כזה דבר על הטמפרטורה 170 ו-40 דקות. אחר כך אני מורידה את המכסה ונותנת עד 10 דקות עוד. כי אוכל טוב הוא תמיד מוזר. ואנחנו נשב ונאכל. טוב. אוקיי, מתי יודעים שהיא מוכנה? גם אחרי 40 דקות, אבל אחרי 40 דקות מרגישים ריח חזק של האוכל. כדי לצאת עוד קצת צבע פה באמצע, כן? אז אני מכניסה, שמה 200 מעלות, 5 דקות, גריל, ואחרי זה צריך לתת לה לנוח עוד 10 דקות, 30 דקות, 40 דקות. ותשים פה. עכשיו תסתדרו לבד. זה 400 מעלות. נראה אש. אוקיי, זה במצב טוב. אתה חייב להגיד שזה טעים, כי זה סרט מתכונים, תמיד אומרים שזה טעים. מדהים. לא אכינו כזה בבית. אבל עשינו סרטון כבר. נו, בסדר. והסברתי איך לעשות את זה עם דברים הכי פשוטים. אבל זה הרבה מאמץ, זה לא... לא הרבה מאמץ. שאני אמרתי. יפתח, בחייך, זה לא מהר. מהר זה להזמין וולט. מהר זה להזמין וולט. חומה.